Yeah.
עזוב אותה, אתה שלא תהיה פה בארץ. יהיה לך פה שתי בנים, אחד יבוא, אחד לא. תקיד. הנה את הסרט שאני אומר לך, אני אסרט שאני אמרה אליו. אמא. זה המספרים שהיו קנויים להתפסה. ביטי, בבוא! תירגע! תן לו עכשיו! בנגיעה! בנגיעה! אני לא תתעורר! אתה בנגיעה, אתה לא מקשיב! יופי, יופי, יופי! אה? קיבלת עוד פעם דוח? לא, שבוע שעבר. אבל נשים... תוציא! תוציא!